שלום וברוכים הבאים לסרטון שירה קצרצר של כמה שירים. אולי חלקכם מכירים, אולי לא. אני זמר במקהלה, אני לא שר שירים במזרחית. אל תכתבו את זה בקומנט. אני לא שר שירים במזרחית. אני לא מתחבר אליהם. ולא באנגלית. לא מתחבר. האישה שאמרה את זה, היא אמרה את זה בסופו של אבא. מה? האישה מפה. כן, זה לא, בטח בשיחה ממתינה. אוקיי, רק רגע. אוי, נו באמת. חכו רגע, אני אשיר שיר, אולי חלקכם מכירים, אולי לא, אני שר רק שירים ישראלים. מי שמכיר, הנה, יש לי כמה בגים קטנים. הלו? טוב, אני אשיר לכם שיר שנקרא ארץ, ארץ, ארץ. כן, דברי ארץ תחולין, והשמש לקט דבש, וחלב. ארץ בה נולדנו, ארץ בה נחיה, ונשב בה. טוב, אני לא אשכיר את זה. מי זה? אולי בפרקלה. לא נורא, אני לא אעלה את באתי שרק אמא ואבא שלי באולוגיה שאני אני אעלה אותו, אולי יהיו כמה שירים באמצע, אני עדיין לא בטוח. איזה פשוט שאני רק ההורים שלנו באו ואני נפתח לו. גם ככה אנחנו נצא סבתא דליה. אתם שומעים אותי אז יותר טוב? בא לי לבוא אליכם. טוב, אני מקווה כיוטיובר שזה לא יהרוס את הקריירה. אם יהיו צפיות, ואני אולי יהיו כל הכיתה שלי. אמרתי לאילי, אמרתי לאילי שאלה בזל שרק אמא ואבא באו. אני רוצה לשיר לכם סרטון קצר שאני מאוד אוהב. אולי אתם מכירים, אולי לא. אני אשיר לכם את השיר סרטון. ערב טוב וערב. תביא גם לשמוע. לא. שיט. רק עם מים ולאבא מסתכל השמיים וקורא רוחה ופתאום רואה זאב מצב כאילו נראה לי די רעב הוא ידע למחר כדי לתת לו את המחנה בראש ונוצאים לי ממך ומגזר את הראש שלו גוזר סבא אני יקר אחד אחר וכולנו נעשה פה ברית כולנו מיחד כמו קובייה ומגרים נמות, הישרדות, בטח הם מרגילים למות, תעשו שטעות, תבינו את המהות, אני לא סמכות, אני מלך החירות. טוב, זהו. לא יהיה סרטון ארוך מהרגיל, אני אומר לכם. אולי אני אעשה את זה כמה דקות. אז אתם יודעים שהפרקים הקודמים היו כמה שניות, אני לא אהבתי את זה, אז אני החלטתי לעשות את זה יותר זמן. שנייה. רק רגע. אוי. סיימנו כל הצירות האלה, זה משהו מקצועי למרות שאני מקצוען, רק התחלתי. טוב, תבינו שאני עם אוזניה אחת, האוזניה שלי, השנייה שלי נקרא. אחרי הסרטון הזה, אני חושב שזה יהיה הסרטון האחרון היום. או לא, אני לא בטוח, אני אעלה תכף בטח. אני רוצה לעשות כמה מילים עם דור, סתם. אוקיי. או שאני באמת אעשה את זה, למה להגיד לי סתם? טוב, אז אני לא בטוח אם זה יהיה הסרטון האחרון היום. כרגע, זהו. אני לא אעלה עוד סרטונים לדקות הקרובות. אז טוב, תנו סאב, תנו לייק, תנו קומנט. אני תמיד קוראת תגובות. טוב, ביי ביי.